שלום ותודה שאתם מצטרפים אלינו לתוכנית שנייה בשרשרת שעוסקת בעולם הטבע הישראלי. התחיל אותה אלון מאיר. במהלכה נוצרים מפגשים ורעיונות עם אנשי טבע, חובבי טבע, משוגעים. כל מיני דמויות, אם זה פקחים, וטרינרים, עובדי החברה להגנת הטבע או רשות שמורות הטבע, צלמים, אנשים פרטיים, זה יכול להיות המון המון דברים, ואנחנו בשרשרת שעוברת מאחד לשני. אז אלון התחיל אותה בפרק הקודם והיום אני ממשיך אותה עם אדם שאני מאוד מאוד אוהב את העבודה שלו. היא מאוד מגוונת בעיניי, ואני בעיקר אוהב את מה שהוא כותב ומפרסם. שלום לדת גולן. שלום שלום ותודה רבה על הפרגון. אז ספר, צלם טבע, מדריך טיולים, די-ג'יי, טבח. החלטוריסט שתפגוש בחיים שלך. תסדר לי את הרשימה, איך אתה מדרג את זה, מה אתה קודם? קודם כל, שתי הרגליים הכלכליות שלי זה מתרגם לשוק המדיה ומדריך צפרות, אפשר להגיד. מדריך טיולים וצפרות. מתרגם, אני עוסק בזה. די-ג'יי, אני בקושי עוסק בזה כבר. זה גם חשוב קצת לנושא, כי ביום שעברתי לעין גדי, לגור כאן פול טיים, זה היה לא גט חד משמעי, אבל הרבה מהקונקשנים וה... הסייקל הזה של הטיפלוטים ירד וגם ההתכוונות ירדה. אני הרי לא הייתי לא צפר ולא מדריך טיולים ולא שום דבר, עברתי לעין גדי רגע, ב-2014. לפני שאתה עובר לעין גדי, אתה בכלל במקור ממשמר העמק, מעמק יזרעאל. נכון, אני מעמק יזרעאל, המופצץ. המעבר, מתי הוא קרה? ב-2014. עשור שאתה בנגב, ירדת מהצפון דרומה. לא נגב. מדבר יהודה, סליחה, מדבר עשור, יהודה. והגעתי לפה בשביל לנהל את המטבח של בית ספר שדה. הייתי בסיומם של הרבה שנים של טבח ומטבחים, וככה נחתתי כאן, ואף אחד לא ייעד אותי לצאת עם משקפת ועם מצלמה לראות ציפורים. גם אני לא, אפילו לא חשדתי בזה, ובטח לא פנטזתי על זה, אבל זה מה שיצא בסוף. אמרת לי באיזו שיחה שלנו שבעצם ההתלהבות מהמפגש עם המדבר זה מה שהפך אותך לצלם ולמדריך טבע וצפר. אז עמק יזרעאל זה אחת הנקודות הכי מעניינות, אני חושב, לאוהבי טבע, לצפרים. חד מה משמעית. קרה שדווקא הירידה למדבר יהודה הדליקה את אז זה? אני אעשה סדר. צפר זה לא נהייתי פה, כי הייתי הרבה לפני זה. הצפר זה מילדות, עוד היה עם אבא שלי, כשהייתי בן 7 ו-8, כבר היינו הולכים לטיבועים ומסתובבים ומכירים, והיה מגדיר במשקפת תמיד באוטו. אז צפר הייתי, ובשנותיי האחרונות בעמק יזרעאל הייתי במגמת התחזקות מאוד של התחום הזה, כי כן, באמת שם גן עדן לצפרות. המעבר כאן בעצם נתן לי כאפה, א', שלא ידעתי שזה קורה בזמן אמת, אבל רכשתי מצלמה משומשת שנועדה רק לתעד את הציפורים ולאפשר לי להתקדם ולפתור כל מיני יחידות בשטח, ואולי גם להשיג אישור על תצפיות שוות. כלומר, זה היה כלי תיעודי לצפרות, אבל היופי של המקום, וזה שגם אתה עובר ממקום שחיית בו כל החיים במדינה למקום לא מוכר, אז זה היה בומבה רצינית, ומצאתי את עצמי מתרוצץ פה בשמורות ובנחלים כמו משוגע, ומתעד פה משוגע, וגם מהר מאוד ראיתי שאני לא מצלם רק ציפורים. אז בעצם נפתח לי הדבר הזה של צילום טבע דווקא פחות בלבל האסתטי ויותר בלבל של טקסונום חובב, שכל חגב וכל פרפר וכל חיפושית שהוא רואה הוא נורא רוצה לדעת מה הם. זאת אומרת, הצילום הוא לצורך זיהוי. היום כבר לא, אני מאוד אבל אכפת אז. לי מהאסתטיקה, ואני מחפש את הקומפוזיציה, ואני יוצא לפעמים בשעות של תאורה נמוכה בשביל לתפוס את העורבים ליד המצוק הזה, או בשביל לחפש את הצבעים במטע הזה. אז יש לי גם את הדפקות של הצלם שיוצא ומצלם בפעם ה-400 מיליון באותו מקום, באותה שעה את אותם אובייקטים, רק בגלל שהוא מחכה לטוויסט הקטן שיביא לו את הסיפור המושלם, את השריים המושלם וכולי וכולי.
זה גם שיחות אינסופיות על עדשות ועל תוכנות להפחתת רעשים ועל כל מיני דברים, אבל עדיין המקום שאני בא ממנו זה המקום של החובב חיות שמטייל ורואה פרחים וחיות ופשוט מתעד אותם ורוצה לזהות אותם ורוצה להבין אותם יותר טוב. אז אלעד, אתה אני די לפני... לא יושב על שום משבצת קלאסית, אני חושש. אבל יש לך את המשבצת של הצפר, כי לפני נכון. ממש כמה שבועות פרסמת שהשלמת את אתגר ה-400 של eBird. מי שלא מכיר, אתגר של צפרים לראות לפחות 400 ציפורים שונות בישראל במהלך שנה אחת, ועשית על זה איזשהו וי וציינת את זה ב... אני לפחות פוסט התרשמתי ציני במין הנחת בפייסבוק. רווחה כזאת. זה מעיק, זה כיף. לא לגמרי הבנתי מה הכוח המניע תראה, כאן. גם בצילום וגם בצפרות, שוב, יש אנשים שעושים את זה כתחביב מתון ושפוי בשעות מאוד מסוימות. אתה יודע, יש חבר'ה שבשישי בבוקר נוסעים לצפר או לצלם ציפורים. שישי בבוקר זה הקודש, זה גם ההבדלה שלהם מהעסק או משבוע עבודה לבין הבית והסופה של המטלות, זה הבוקר מוקדש לצילום ציפורים. אז יש כאלה. אבל יש הרבה מאוד, בייחוד בצפרות וגם בין הצלמים, הרבה אנשים עם איזשהו משהו, אובססיה מאוד מאוד לא בריאה ומאוד מאוד לא מאוזנת, שבבסיס שלה עומד היצר האספנות. אנחנו רוצים לראות מלא, אני עדיין כל ציפור חדשה או כל פרפר שלא ראיתי בישראל הוא מטרה, יש לו מטרה על הגב ואני יום אחד אסגור איתו את החשבון. אז יש פה לכאורה את המיילסטון, את האבן דרך ש400 מיני ציפורים ראית במדינת ישראל וזה מתועד לך. זה כמובן מספר שרירותי, אז אין לו שום חשיבות באמת. וכששאלתי את עצמי לרגע מה אני אעשה עכשיו כשהגעתי לפסגה הזאת, אז א', בגלל שאנחנו אספנים כפייתיים וילדותיים, אז אתה כבר יודע שה-500 הוא ה-400 החדש, כי הרביעייה המובילה בצפרות בישראל כבר ב-470, 480. ובתחום ה-400 יש כל מיני זווי חותם שאני זוכר אותם, ילדים בני 11, שרק פתחו מגדיר והצטרפו לפורום בפייסבוק, הם היום ב-430, הם כבר צפרים יותר טובים ממני, והם כבר יש להם גם 2,000 מינים בחו"ל אולי. אז באמת, רגע ברצינות, אין לזה שום חשיבות, זה לא ישנה פיפס באיך שאני מתנהל, שזה אומר לפעמים שמגיעה ציפור לדירה, אנחנו רוצים, קמים ב-3 ונוסעים לאילת, חוזרים מאוכזבים, אז למחרת שוב נוסעים. ושוב, אני לא יכול תמיד, יש לי עבודה וחיים וילדים, אז אני לא תמיד מצליח, אבל ה-400 הזה הוא משהו טכני, הוא שרירותי, והוא לא ישנה שום דבר. ובבסיס העניין נשאר התירוץ לצאת לטבע, התירוץ לראות, להסתכל על ציפורים ולהבין אותם יותר טוב, התירוץ של להיחשף לשמש ולאוויר הצח וליתושים ולקוצים ולעפר, שבעיניי זה הרבה יותר בריא מכל מה שאנחנו עלולים למצוא במסך. זאת אומרת שבתוך המרוץ הזה ואולי סוג של לחץ כזה יש בעיקר רגיעה, שמע, בעיקר... אני בן 55. אני כבר, א', אני משמחתי, וגם כן זה מין חלום שאפילו לא העזתי לחלום עליו והתגשם, שאני חצי מהפרנסה שלי היום, של לצאת עם אנשים לטבע ולהראות להם ציפורים וללמד אותם על ציפורים ולתווך להם ציפורים. זאת מתנה מטורפת, מעל ומעבר לכל הציפיות. אתה יודע, היו לי ג'ובים בעבר שכן חשבתי עליהם, פינטזתי עליהם, פינטזתי להיות די-ג'יי לחלוטין, לעמוד על במה ולהיות במסמר המסיבה, ובייחוד להיות זה שהיחיד שקובע איזה מוזיקה ישמעו, שבגלל זה אני הגעתי לתחום, זה היה חלום. על להיות מדריך צפרות, או לעבוד בסקרים, בסקרי עופות, ולשבת באיזה חור שבועות שלמים בנקודה אחת בשטח, ולראות מה עובר דרכה, לא פינטזתי, לא איחלתי לעצמי אף פעם, זה לא היה בכלל בבקט ליסט, זה לא היה שם, וזה קרה. אז אני אומר, זה בונוס עצום, וכל מה שקורה פה זה בונוס, וזה לא היה חייב לקרות, ואולי יום אחד זה כבר לא יהיה, ואני לא אתפרנס מהתחום, אבל וואלה, הייתי שם, ולהמון אנשים, האסוציאציה שאני מעורר להם זה ההוא עם הציפורים, זה מקום מאוד חיובי להיות. אף אחד לא שונא צפרים באמת, אף אחד לא כועס על צפרים, זה פריבילגיה. אז אני רוצה לשאול אותך, אתה הזכרת מקודם חגבים ופרפרים, ו...
אמרתי שאני מאוד אוהב גם לקרוא את הפוסטים שלך, ואתה במרדף אחרי כל מיני פרפרים, ולאחרונה גם פרסמת על מינים פולשים אפילו. ואמרת גם בעצמך אפילו. עכשיו, שזה מין מרוץ כזה לראות כל מה שעוד לא הספקת לראות, ונשמע שאפילו יש בך איזושהי מין שמחה אם נתקלת באיזה מין פולש. וואי, איזה דילמה. זהו, איפה, איך זה עובד? כי אנחנו לא רוצים פה מינים פולשים הרי. תשמע, אין שמחה באמת שיש מין פולש, אבל אם הוא כבר ישנו, אז א', אנחנו רוצים רגע לראות במה מדובר. אם הוא יפה, נצלם, למה לא? אבל בגלל שאתה שואל על משהו שהוא, יש לנו דוגמה מעולה בזמן אמת, אז אני גם אגיד לך באמת מה זה אומר מבחינתי. כחלילה ציקס, ככה, מפלרטט עם פלישה בארץ כבר מ-2016, לא טועה. נחת בקיץ, הופיע על ציקסים והתפוגג בחורף כיכר, וזה מין טרופי, אנחנו לא יודעים. בעין גדי לא ראיתי אותם, הייתי אומר לך, אז ראשון לספטמבר 2024 אין כחליל הציקס בעין גדי. בראשון לאוקטובר 2024 אני יכול להגיד לך, זה הפרפר הכי בולט בשטח, ברמה של אלפים רבים, ברמה של עשרות או מאות צמחים נגועים פה בגן, וזה קורה, כולל הראשון שראיתי היה אצלי בגינה. אז מה אני עושה בדבר הזה? כמובן, אוקיי, האספן, האינפנטיל רץ לצלם אותם, לצלם אותם בזוויות יפות, על הפונדקאי, על צמחים אחרים, העסיק אותי כמה ימים, אבל בואו נפתח את הדברים כאילו עד הסוף, במקביל. ניגשתי א' למנהל שמורת עין גדי, ואמרתי לו, תדע לך שיש בקיבוץ את הדבר הזה איקס, אז א', אם יש לכם ציקסים באיזה שהם מקומות שקשורים לשמורה, אולי כדאי להעיף או לא לשתול, ובאמת לשים לב. כרגע לא נראה שזה נוגע להם, אבל ניגשתי גם למנהל הנוי בעין גדי, והראיתי לו את התופעה, ושלחתי לו תמונות, הוא ביקש תמונות של ביצים גם, אז יכול להיות שאני במו ידיי אהיה אחראי לריסוס ולאקסטרמינציה של כל האוכלוסייה שלי. אז כשומר טבע, אני קודם כל בעד הטבע שלנו ובעד הצעדים הנחוצים להגן עליו שהם לא תמיד ברורים ולאף אחד אין מונופול על להחליט מה נכון ומה נכון, אבל כבורג קטן אני נותן לרשויות להחליט על העניינים האלה ואני מספק להם את המידע שאני יכול לספק. אז כחליל הציקס, אני לא מודאג שהוא יהרוס את הטבע בארץ, אני גם לא שמח שהוא כאן, אבל אם הוא כאן בואו נראה במה מדובר ובואו נהנה מה אסתטיקה ומהצילום של הכיף, ובואו גם נעביר את המידע הרלוונטי לרשויות, ואז אני שומר גם על איזושהי אזרחות טובה. ואתה יודע מה נדב, אם אתה לא שואל רגע, אני אקשור את זה לעוד משהו, אבל אני חושב שדיברנו עליו, שקראנו לשיחה הזאת צילום טבע בעידן הרשתות החברתיות, בעידן המודרני. תכף אנחנו נגיע לזה, אלדד, תכף אנחנו נגיע לזה. כן, אני רוצה אז שנייה אחת לפני זה לשאול אותך, אוקיי. אבל עוד משהו ממה שכבר דיברנו עליו, מה מרגש אותך יותר, אז התצפית או התמונה? התצפית, חד משמעית. ופה, תראה, בפרפרים די נגיש וקל לצלם, לא תמיד, אבל אם אתה מספיק סבלני, אתה בסוף תציף ראם יפה. ציפורים, אני מסביר לאנשים שבאים לסיורים מוקדמים, התחלתיים של צפרות, שצפרות זה קודם כל, יש ביטוי לועזי, exercise in futility. לתרגל כישלונות, קודם כל אתה צריך לתרגל את הכישלונות ולחוות את האכזבות ואת התסכולים ולהבין שזה חלק מהדבר הזה, וכמובן שזה מפתח א' סבלנות וסובלנות, בטח זה ב' זה עוזר לך גם לסדר את הראייה ואת הקשב כדי לא לפספס את הרגע, אז אנחנו נכשלים המון. אז בכישלונות הרבים שהיו לי בצפרות, חלקם כישלון צילומי, אבל חזרתי מאושר כי ראיתי חרטומנית ארוכת מקור, שנראתה אפורה ופסיבית באיזה בריכת דגים במעיין צבי, לא עשתה כלום, תצפית דרדלה ומשוויזה והתמונה ממש לתיעוד בלבד מכוערת, אבל היי, ראיתי מין חדש, זו פעם שלישית בסך הכל שהוא נצפה בהיסטוריה במדינת היהודים, שמחה עצומה, כנ"ל היה עכשיו קרבן סנגלי במעיין צבי, והייתי בכלל בהדרכה עם כבוצה בחוף ליד, אז קפצנו גם לשם וראינו אותו, והתצפית מאכזבת, והרקע מכוער, והמרחק בלתי נסבל, והכי גרוע, כל התצפית, הוא עומד לו על הגדה הבוצית, ולא זז, ולא עושה כלום. היה לי נשר לבן גב כזה בעמיעד. נסענו בארבע ברמת גן עד עמיעד, ישבנו שעה, ראינו נשר על עץ, ההיילייט היה שירד עליו בזקיו, ועבר לידו שנייה,
ונסענו חזרה ליום עבודה במרכז כשהנשר עומד על אותו עץ ולא עושה כלום. אז זה מאכזב, אבל קודם כל זה שיש את התצפית, ראית את המין הנדיר הזה, הסתכלת עליו, זה שמחה עצומה, ואם אין תמונה טובה, אז וואלה, התמונה היא בונוס. עכשיו, אם לא, כן ירצה לא, זה לצלם פה קרה. יעלים בפעם הניו יורק, אז אתה יוצא בשביל התמונה הטובה, עדיין התצפית היא הכיף והיא המהות, ובלעדיה זה לא שווה. בוא נצלול רגע לעניין הזה. באמת יש לך הרצאה שעוסקת ב... היא נקראת בין אתיקה לאסתטיקה. זה מה שרציתי להגיד. עוסקת בעניינים מהותיים שמעסיק, אמורים לפחות להעסיק כל צלם חובב טבע. אמורים. מה הבעיה עם אתיקה בעצם בצילום? קודם כל, אני, תרשה לי במה לא אתה לענות נתקל? ישירות על השאלה, כי מה הבעיה באתיקה? אין בעיה. באיזה תופעות אתה נתקל או שמפרות את האתיקה? מה הבעיה בהיעדר אתיקה בצילום? אז קודם כל, לפני שאני עונה ישירות, אני חוזר רגע לסיפור הזה עם הצי כסיל והשמי כסיל, לא לאורך, רק אני אומר ש... בתור צלם באתי לתקתק פרפרים יפים, באמת יפים, אבל החלק של האתיקה היה לבוא ולהגיד לנויניק, תשמע, יש בעיה וצריך לעשות משהו, ויכול להיות שהמשהו הזה יעלה בחייהם של כמה אלפי פרפרים, ובעוד רעל שיספק כאן לאדמה קצת, דברים לא מסמכים, אבל זה לא תפקידי להחליט. אז האתיקה זה לתת בחזרה, זה לדווח, ויש לך בידיך מידע בגלל שאתה צלם, יש בידיך תמונה יפה, יש בידיך עדות להתנהגות פלילית של בן אדם, לא משנה מה. אז אני אומר היום שאתה צריך לתת בחזרה משהו, וזה הצד של האתיקה. עכשיו, למה לתת בחזרה? נגיד שלא מדובר בפרפר פולש, ולא מדובר במיסקונדקט או בצלם שמפריע, לא דיברנו על זה, בצלם שמפריע בכינונים, במאורות של שועלים. יש לנו הפרעות היום מאוד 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 ברורות ובוטות לטבע, אבל בואו נעזוב וניקח מקרה שאין בו אף אחד שמתנהג רע. עדיין מה שבסיס ההרצאה שלי בעצם, שאנחנו מפריעים גם כשאנחנו פרפקט. אתה נכנס דרך עפר עם הרחם שלך, אתה לא יודע כמה נחילות של הרים למעל דרסת, וכמה חגבים אהבת, אתה בא לעץ ומצלם איזה סלעית, אבל אתה בכלל לא יודע, או ציפור אחרת לעזוב, אתה בכלל לא יודע שיש גם כן בעץ הזה ושהנוכחות שלך אולי מביאה לשם אויבים או טורפים. אז אם אנחנו מקלקלים או מפריעים או יוצרים נזק מעצם יציאתנו לשטח, שזה המצב לדעתי, אנחנו לא צריכים להרגיש אשמים על זה, אנחנו גם לא צריכים לא לצאת לשטח בזכותנו. למה להוא על האופנועים מותר לנסוע, ולהוא עם הגליידר מותר להחליק, ולהוא ש... אוסף פטריות, מותר ללקט פטריות, לי מותר להסתובב, ואגב, אני לא הורס יותר מאחרים, והרבה פעמים התיעוד עם המצלמה מרחוק מאפשר לך להתנהל ולא להפריע לכולם ולהרוס לכולם. אבל אם תצא מנקודת הנחה שאתה גורם לנזק, ושאתה נסעת עכשיו לחרמון לראות פרחים, אבל יש גם חתימת פחמן של המנוע שלך, ואלף ואחד דברים, אז כדאי מאוד בעידן שלנו להיות מודע גם לתמונת ההכחדה המאוד קשה של המון מינים, בכלל קצת לסוגיות של שימור, והגנה על הסביבה, ולתרום במה שאתה יכול. אני האחרון שיגיד לאנשים במה תתרמו, אני האחרון שייתן למישהו ציון, אתה לא תרמת מספיק, או אתה הפרעת איקס, לכן אתה צריך, לא עובד כך. אני חושב שהמודעות לנזק, המודעות להפרעות, המודעות ומה לנזק, מידת המודעות? מה מידת המודעות? איך היית מאפיין את הצלם הישראלי היום? יש כמובן מגוון גדול, אבל אתה נתקל בתופעות שמכיסות אותך, שאתה חושב שצריך... תראה, אין מודעות לגביהן בכלל? אני, לפני שאני עונה, אני אתן רק גילוי נאות שאני מנהל קבוצה מאוד מאוד גדולה בפייסבוק לצילום ציפורים. קבוצה שהיום מעל 30 אלף חברים. אני לא חושב שכולם פעילים, אבל כן, אני נמצא במקום שאני נתקל בלי דיבורים או בלי גילויים נאותים, אני נתקל בהמון המון ציפורים שאנשים צילמו בישראל. אז א', אני יכול להגיד לך שחלק מהלתת בחזרה זה למשל לנהל קבוצה כזאת ולנסות לחנך, אם זה דרך כללים, אם זה דרך לפעמים הסרה. אנחנו אוסרים על תמונות של שני הפרקים לפרסם בקבוצה בין מאי ליולי.
כי הם מקננים כאן, אנחנו יודעים שיש עומס עצום על השטחי פינוי. עכשיו, אם אני אומר שאני לא אתרצה בקבוצה שלי, כמובן שלא מנעתי מאף אחד ללכת ולצלם שם, אבל אני לפחות מכניס למודעות, ואני מזכיר את הדבר הזה, ויודעים שבקבוצה אצלנו לא יפרסמו, ולדעתי גם בעוד קבוצה גדולה לא מפרסמים, אז הנה, תרמנו משהו. עכשיו אני חוזר לשאלה שלך. אני חושב שברוב המקרים לצלם הטבע הישראלי יש כוונות טובות ומודעות בסיסית לסביבה. כלומר, אני מתחיל מלפרגן. אני חושב שהעבירות הקשות ביותר, אגב, א', עבירות שהן מנוגדות לחוקים, אבל ב', עבירות שהן ברורות לנו כ-no-no ברמה האתית, עושים את זה דווקא אנשים מנוסים, אנשים שיודעים בדיוק מה טוב ומה רע, אנשים שחלקם מכירים את לשון החוק גם, ואנשים שחלקם התמודדו כבר עם החוק, כי הם סולקו משמורות וקיבלו על תנאי וקיבלו קנסות. אז הפגיעה הכי חמורה והעבירות האתיות שנעשות במודע וברגל גסה ותחת כל עץ רענן, זה לא הציבור הגדול, אלא דווקא אנשים שאולי התחילו לעשות את זה כשעוד היו כל כך מעט צלמים שהנושא האתי לא עלה, אז הם סיגלו לעצמם פרקטיקות והם עושים אותם. שאלה, אלדד, התועלת שבחשיפה לציבור הרחב, אתמול למשל התפרסמה כתבה בוויינט מאוד ארוכה, עם הרבה מאוד תמונות מהטבע הישראלי מהשנה האחרונה. נכון. מביאים לציבור הרחב תמונות ובעצם סוג של הנחלת ערכים של שמירת טבע, אז אולי הפגיעה הקטנה, הנקודתית, שווה את זה בשביל לקרב את הטבע לציבור הישראלי? תשמע, אנחנו הרי בדיון כאן שהוא עם ניואנסים ומרקום מורכבויות, אז אני האחרון שילך ויצג איזה עמדה. ברור שגם חשיפה ותמונות יפות והסברים ומדורים בעיתונים ופעולות הסברה של הגופים שאמונים על שמירת טבע בישראל, כל הדברים האלה טובים ואני באדם והם עוזרים. כלומר, על המדור בוויינט נגיד, שזה שייך לעבודה הישראלית לצילום טבע, אני אולי אישית יודע על כמה צלמים שם של קצת בגרי זון, אבל אני בעצמי שולח לאתגרים האלה תמונות ומפרסם שם, ואני לגמרי בעד. כלומר, לנתק את הציבור ולשים מסכים ושלטי אין כניסה, זה בוודאי לא הפתרון. אני מכיר אנשים רדיקליים שמתנגדים בכלל לקונספט של שמורת טבע סגורה, ואני לא שם עוד, אבל כשאתה שם את אדם שבט ואומר לו לא, אז אתה מתחיל את כל הסיפור איתו באנטגוניזם, יהיה קשה מאוד לסחוב אותו אחר כך לצו שרוצה לשתף פעולה ורוצה להיות חיובי וזורר. אני לא בעמדה לשפוט. על איזה תמונה אתה תוותר? או על איזה ויתרת? תמונה אוותר? שוויתרת? נתקלת בדילמה הזאת באופן אישי? משהו שאמרת, אוקיי, אני הולך אחורה ו... בהמון מקרים, אני אגיד לך משהו, כשאנחנו הולכים לראות ציפור נדירה מאוד מאוד, כלומר, לא יוצאים לשטח עם משקפת, אלא מקבלים מיקום, שומעים שנחת X, אנחנו למחרת טסים לאילת, או לערבה, או לתחנת דלק מסריחה בשרון, לא משנה, קוראים לזה טוויץ', אוקיי? טוויץ' זה האקט של ללכת לראות ציפור במיוחד, אז אני יכול להגיד לך שברוב הטוויץ'ים שלי, שהייתי מעורב בהם, שזה עשרות על עשרות רבות, התמונות יצאו חרא. כי עמדו 30 איש ליד שדה ואולי רק אחד או שניים זחלו וחרגו מהקו כדי להציג תמונה טובה יותר, אני לא מעל. לפחות חומל על אלה שעומדים איתי, ובעיקר על מי שעוד חצי שעה הולכים להגיע. ואני גם הייתי קורבן של להגיע למקום וכבר הבריפו את האנשים עם הרבה מוטיבציה. אז בהמון מקרים ההסתפקות שלי בתמונה מאוד מאוד מרחוק, אני יכול להגיד סידן ורוד בכפר יחזקאל, סכנאי קטן בנווה איתן, שרקרק לבין גרון באילת. יש לי תמונות שמוכיחות שראיתי את הציפור, אבל אין לי תמונות שיגרפו לייקים ברשתות החברתיות, או תמונות שאני אראה בגאווה למישהו על המסך. לעומת זאת, כשאני פה עם הציפורים, עם סוצלת או שחור זנב או כל מה שחי סביב הבית שלי בעין גדי, אז שם אני אומר, מה אכפת לי? אני אתקרב אל הבן שלי יברח, לאן הוא יברח? הוא יברח גדר אחת הצידה והוא גר פה ואף אחד לא רוצה לצלם אותו, אז אין שום בעיה. אז פה אני יכול להשקיע באסתטיקה, ללכת
לארוז לו ולסדר לעצמי זוויות כדי להוציא תמונה מיליון דולר. עם הנדירים, לפעמים זה מסתדר לך, לפעמים מישהו מבריח אותו, הוא בדיוק מתרופף לך לתוך הפריים וסבבה. נגיד אי 700 מהתצפית השביעית שהפנים האפריקאי הזה נחת בישראל, יצא לי תמונה טובה ושהופיעה גם אחרי זה באתר בינלאומי, כתבה לזיהוי דורסים, שיחוק, אבל תכלס אני תמיד מוותר על התמונות של המיליון דולר אז בציפורים תן האלה. איזה כמה כללי אצבע בסיסיים, אם אנחנו כבר בנושא הזה וגם רוצים להעלות מודעות. כללי אצבע למי שמצלם ציפורים? כן, למי שמצלם, זה לא חייב להיות ציפורים. זה לא אוקיי. חייב להיות ציפורים, אבל נצלם טבע ו... וואלה, אולי בכלל לא ידעתי שאני עושה פה איזשהו נזק. מה... זו שאלה מעולה. קודם כל, אני חושב שכמעט כל בן אדם, תראה, אם יש לו כבר את המוטיבציה והרצון לצאת לשטח עם מצלמה וכולי, לזהות מצוקה אצל בעלי חיים זה די קל. אולי לא אצל נמלים. אבל לזהות שאתה מפחיד מישהו והוא בורח, לזהות שאתה עכשיו הגעת והתחיל רעש עצום והמולה, זה דברים שלא צריך להיות ביולוג חובב או צפר מדופלם, זה דברים שהם די common sense. אז אם אתה יוצר מצוקה או מעורר מצוקה או מעורר איזה בריחה המונית של יעלים או צבעים, אז א', תבין שאולי זה לא כל כך טוב ולא כל כך כיף, תישאר אחורה. דבר שני, ספציפי לגבי ציפורים זה כינון. אם אתה יודע שיש קן ואתה רואה שהנוכחות שלך ליד הקן מעוררת התקפות שתוקפים אותך, או ציוצים היסטריים, או שפשוט ההורים בורחים מהקן, כדאי שתשים לב ולא תעשה את זה. אם אתה רואה שתי ציפורים מתרחקות ואתה לא יודע שיש שם קן, אז אולי ההתרחקות, הנסיגה הפתאומית צריכה להיות אינדיקציה שאולי יש שם קן לחפש. קשה מאוד לתת עצות בלי קונטקסט ברור, כי אתה יודע, מה שאנחנו יודעים כשאנחנו הולכים בשטח ואנחנו נגיד הולכים קילומטר פה בנחל במדבר, אז בן אדם רגיל יש לו חם וקוצים ומשעמם, ולנו יש טריטוריה של מדברון פה וסיסי חומות בשמיים ושתי סליות במריבה על טריטוריה, אנחנו רואים תמונה אחרת והמודעות היא אחרת וההקשבה היא אחרת. זה בעצם כמעט כמו להסתובב בשטח עם איזשהו שידור ישיר של משחק מאוד מעניין שמתנהל, ואני יודע שמי שבא היום מהעולם האורבני ותחביב חדש לו, או שהוא סתם מצא את עצמו באיזו חופשה והוא נתקל בתופעות של טבע, אז הוא ניגש לזה במקום אחר לגמרי, וקצת קשה לי לתת עצות. אבל כן, אם אתה מזהה מצוקה אצל בעלי חיים, אפשר לסגת, לא חייבים להמשיך. נשאר לנו ממש מעט זמן ואני רוצה לשאול אותך על עוד נושא. אתה גר, חי בעין גדי ורואה כל יום את ים המלח, שזה נושא בפני עצמו ולא ניכנס לזה עכשיו, אין לנו זמן לזה בכלל עכשיו, אבל הדיבור על ים המלח ועל הפגיעה בו היא מוכרת וזה לא הנושא, אבל יש, אתה דווקא איזושהי צמיחה, איזשהו שינוי לטובה לחיים מבחינת הטבע סביב הנושא הזה, סביב האזור שאתה חש איזשהו משהו חיובי שיוצא מזה? אם יש משהו חיובי, זה דווקא תיירות פנים. בגלל שהמון מהמדינה סגורה פשוט ומטווחת, אז מגיעים לפה הרבה מאוד תיירים שאולי רצו משהו אחר, אבל טוב, צריכים מים וצריכים חופשה והילדים וזה, אז מגיעים לפה. עודף תיירים זה לא הדבר שהטבע הכי צריך. ההתחממות, המגמה של ההתחממות, שאני נותן בעין גדי, אתה לא יודע, כי היה פה חמסין נורא, ואני שבאת לפה לפני 20 שנה לבטר. אבל אם באמת מתחמם בממוצע, אז אנחנו עלולים לראות פה אולי עוד בעיות, אבל משהו טוב, קשה לי להגיד. סליחה שאני, מהצד הפסימי של הקשת, אבל... כללי, אתה פסימי לגבי מצב הטבע או שאתה בא? לגבי עין גדי או לגבי מה? אמרו איזשהם נקודות. שמע, אני רוצה לחשוב שאני ריאלי, ואני ביומיום בחיים הפרטיים שלי אדם אופטימי עד טמטום, אפשר להגיד, אבל כשמסתכלים על טבע אני חושב שצריך להקשיב למדע, צריך להקשיב לסקרים, צריך להקשיב לנתונים יבשים, ומה שאני עושה, אז אני קצת פסימי. פסימי ומנסה טוב. לעזור ולארגן עוד אנשים שיעזרו כמה שאפשר.
נשמור על אופטימיות. אני רוצה אופטימי להודות ולא לך מיואש, על כן? ולא השיחה. מתייאשים חלילה. לא, אף פעם לא. אני מאחל לך את ה... אבל באיזי. ומבקש מאוד להודות לך על השיחה המרתקת הזאת. תודה לכם. ונמשיך להביא את הדברים גם לידיעת הציבור והמטיילים שאתה מלווה ומדריך, ושיהיה לכולנו רק טוב. תודה רבה. שיהיה טוב, ותודה על ההזדמנות.